הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו מתחילים היום בעזרת השם מאמר חדש, שקשור גם למאמר הקודם. המאמר נקרא מאמר מאורי אור ומאורי אש, שבו נלמד על בית המאורות, מה מהם ומתי הוא מאורי האש ומתי הוא מאורי האור. אנחנו לומדים היום בעזרת השם, כמו שאמרנו, עמודים קי"ט קכ, ונתחיל בעוד קכ"ח. ויעש אלוקים את שני המאורות, דא מאור ודא מאור. בגין כך, אינו נהורין דסלקי לילה איקרון מאורי אור, ואינו נהורין דנחתו לטאטה איקרון מאורי אש, דאינו נדרגין לטאטה ושלטה כל יומי דחול. ועל דא כד נפיק שבתא מברכין על שרגה, דהי תיה אבלון רשו לשלטה. קוף כפחי את הסולם, ויעש אלוקים את שני המאורות. הרי שזה מאור וזה מאור. הוא כתב שני המאורות. משמע שכל אחד מהם הוא מאור. שהשמש, דהיינו צד השכל, צד הנשמה, צד הזכר, הוא מאור שהשמש, והלבנה היא גם כן מאור בפני עצמה, צד הרגש, צד הגוף, צד ההשתוקקות. משום זה אלו האורות העולים למעלה נקראים מאורי אור. למה משום זה? משום מה? משום שזה מאור וזה מאור, אז בגלל זה זה נקרא מאורי אור. לא ברורה פה הסיבה, נראה אותה למטה. ואלו האורות היורדים למטה נקראים מאור אש. אם אתה רק אומר לי נתון, בסדר, אבל משום, המשום הזה לא ברור. כי אלו מאור אש הם מדרגות של למטה, ושולטות בכל ימות החול. עד כאן דברי הזוהר. נפרש בעל הסולם, זה צוקן. כי אחר שבער עניין הקטנות והגדלות המבוארים בכתוב הזה, ובער שלא יכולה הייתה, יכלה הלבנה לעמוד במצב הזה של בית המאורות. למה לא יכלה? לא היה לה חסדים כדי לבטא את החוכמה שהיה בה. בסוד לא יכלה לעמוד בקומה שווה, בסוד מצפץ. למדנו מה זה מצפץ? שלמד כלים, דיינו אותיות הדבש, שהם נותנים את השלמת הכלים למלכות, מקבלת חוכמה, ולא יכולים לקרוא להוויה למצב הזה, מכיוון שזה לא מצב של פנים אלא מצב של אחוריים, ולכן זה באותיות הדבש. מפת חוסר החסדים, למרות שיש חוכמה ללבנה במצב הזה, היא לא יכולה לבטא אותה. לכן היא מתלוננת. אומר לה, לכי מעטי את עצמך. ועל כן מייתה את עצמך. וחזרה לעיבור. עיבור דאורות. אבל זה גרם לה לירידה. והשיגה המוחין דפנים בפנים. מה שהוא אומר, והשיגה, הכוונה לאחר תהליך, וגם זה לא בצורה שלמה, אפשר אפילו לומר מאוד חלקית, כי רק מצד ההתקללות זכתה בזה. כי אם הייתה משיגה פנים בפנים בזיווג באופן מלא, אז הייתה צריכה כבר, היה צריך להיות כבר גמר התיקון. ולפי זה היה אפשר לחשוב שהמצב של שני המאורות הגדולים נתבטא לגמרי. למה? כי מייתה את עצמה. אז אחרי מיעוט הלבנה היינו יכולים לחשוב שאין יותר את המצב הזה. וזה שמשמיענו במאמר שלפנינו, כי גם המצב זה בית המאורות הגדולים עוד מהירים מהעולמות. האם גם מה זה מקרה עם מאורות? אומר, אלא בסוד מאורי האש. מה זה מאורי האש? שליטה של ימי החול, כמו שליטת הגוף ולא הנשמה.
והוא מטעם כי שינוי רוחני, מה הטעם למה? לכך שעדיין יש את המציאות של בית המאורות הגדולים. כי שינוי רוחני אין פירושו שנהדר מצב א' ומצב ב' לקח מקומו, אלא כל שינוי אמור ברוחני פירושו רק תוספת על המצב הקודם, חוק. ולכן, אבל גם המצב הקודם אינו נהדר. כל שינוי אמור ברוחני פירושו רק תוספת על המצב הקודם. אז המצב הקודם של בית המאורות הגדולים, למרות שמיעתה עצמה, לא נעלם. ולפיכך גם אחר שנתמעתה הלבנה לא נאבד מצבה הקודם. שהייתה עם מזיר אנפין בקומה שווה, בסוד מצפץ, דיינו, המצב הזה היה השלמת כלים במדרגת חיה. היה חוכמה ואינה יכולה להשתמש בה מפת חוסר חסדים. וזה המאור שני המאורות, זה מאור וזה מאור. הכתוב שני המאורות הגדולים פירושו, עברנו לעמוד קוף-קף, פירושו שהשמש היה מאור והלבנה הייתה מאור. כלומר, לא כמו אחר המיעוט, שהלבנה בעצמה איננה כלל מאור, רק שמקבלת אור מהשמש, אלא אז הייתה גם עצם הלבנה, עצם עיר בעצמה, כמו השמש. כך זה היה בבית המאורות הגדולים. ואם עכשיו היא רק מקבלת ממנו, אין לה מגרמה ולא מידי, אלא מה דייב לבעלה, משמע שאין לה שום דבר מעצמה. ומשום זה, כיוון שהלבנה הייתה פעם מבחינת עצם מאיר, ולמדנו חוק שאין נעדר ברוחני, לכן לא נעדר ממנה מצב הזה גם לאחר המיעוט. כנזכר לעיל, אלא מכל מקום נמצא הפרש עוד רב ביניהם, כי אור השמש הוא מאורי אור, ואור הלבנה הוא מאורי אש. מדוע השמש הוא מאורי אור ואור הלבנה הוא רק מאור אש? זה צריך להבין, וצריך להבין גם מה זה מאור אש ומה זה מאור אור. אבל זה ההבחנה, שהשמש הוא מאור אור, ואמרנו קודם שזה ממטה למעלה, ומאור אש זה ממעלה למטה. וטעם הדברים, כן התבהר לעיל כי כל כוח עליית הנוגבה אל הזירנפי לקומה שווה, ומטעם שבעת קטנות היו ג' הספירות בינה וטום שלו נפולים במדרגת הנוגבה. למה? כי למדנו שבצמצום בית יש מסך ופרסה בנקבי עיניים, ובחינות האחאפ יורדים למדרגה שלמטה, ונעשו עימה האחאפ עם הנוגבה למדרגה אחת. לכן בעת שהזירנפי חזר ואלה את בינה וטום נפולים שלא ממקום הנוגבה, מתי זה היה? במצב הגדלות, בגדלות דחיה. למה דחיה דווקא? כיוון שבגדלות הנשמה היא עדיין לא נחשבת לבחינתה עצמה, זה עדיין קטנות מבחינתה. אלא את בינה בנפולים שלו ממקום הנוקבה והחזירם למדרגתו. הנה גם הנוקבה עלתה עימיים להיותה נחשבת עימיים כמדרגה אחת, ועל כן נעשתה הנוקבה כעצם מדרגת הזעיר אנפין, כי כל תחתון העולה לעליון נעשה כמו דיינו מבחינת בינה וטום שלו, אלא שנבחנו אז כימין ושמאל של מדרגה אחת. זאת אומרת שהיא עדיין לא הייתה עצמאית לגמרי, אלא כדי שהיא תהיה עצמאית היה צריך לנסר אותה, אבל בכל אופן היא עלתה אליו למעלה, אותה נוקבה, שהיא אגב שימשה בגופו, כי הנוקבה האמיתית נגנזה ברדלה. אז אותה נוקבה השלימה את היסוד הזעיר אנפין, ואחר כך עלתה איתו למדרגה אחת, באופן שהכלים כתר וחוכמת הזעיר אנפין שלא נפלו ממנו לעולם
נשארו אתה לבחינת ימין, והוא סוד מעורר. כך יש לנו הגדרה, מה זה מעורר? זאת אותם גלגלת ביניים שנשארו במדרגה, שגם אחרי שחזרה המדרגה, או לפני שחזרה המדרגה, הם נקראים מעורר. מדוע? לא היה בהם שום פגם, הם נחשבים עדיין כמו האור עצמו, רק משפיעים. אין בהם עירוב של בחינת המלכות. הובין הביטום שנפלו לנו כבר, ואתה חזרו אליו, נעשו לבחינת שמאל, ומעורי אש. זאת אומרת, שאנחנו מבחינים במעורי אור ומעורי אש, בזירנפין במצב הגדלות, כשמעורי האש, גם שייכים לכאורה לזירנפין, אבל הם של זירנפין, אבל הם שייכים לנוקבה. כי הנוקבה יורשת את הכלים שמחזה בלמטה, דהיינו את הקו שמאל של הזירנפין. לכן זה נחשב לנוקבה, אבל אם תגיד שזה בזירנפין, אתה לא טועה. כי זה נכון שזה גם לזירנפין, אבל זה לא מתגלה בו. לכן אומר, וזה אמרו שהאורות המהירים למעלה דיינו בכתר בחוכמה, עד החזה שלא היה בהם שום נפילה ממדרגת הזירנפין, הם נעשו לסוד הימין והוא סוד אור ושמש הנקראים מורה אור. ואלו האורות שירדו למטה, דיינו בינה וטום שלו, שלו של הזירנפין, שירדו למחינת הנוקבה, ואתה אליו, אז ירנפין אותם בחזרה אליו, ביחד עם הנוקבה, הם נקראים מעורש. זאת אומרת שבזו, אליותם בו מבחינת שמאל. זאת אומרת שאנחנו, אם נסתכל על הציור, אז אנחנו אומרים כך. יש לנו את זה ירנפין, שיש לו חבד, חגת, או נעשה אחרת, יש לו גלגלת עיניים, אוזן, חותם פה. כשנעשה פרסה, אז האחרפ יורדים למקום גלגלת ועיניים של הנוקבה, האחרפ שלה בכלל מחוץ למדרגה, פה נמצאת הפרסה. ברגע שהזירנפין מעלה את האחרפ שלו, אז הוא מעלה גם את גלגלת ועיניים לפה. כאשר עלו למעלה, אז יש גלגלת ועיניים ואחפ של הזירנפין. במצב הזה, גלגלת ועיניים שהיו למעלה ולא נפגמו, אז הם נקראים מעורי אור, ואחפ נקראים מעורי אש. כי יחד עם האחפ יש גם את גלגלת ועיניים של הנוקבה. אז מעורי אור, בגלל שהגלגלת ועיניים של הנוקבה, היא יורשת את האחפה הללו. לכן, לעתים אנחנו נייחס אותם לנוקבה. בדרך כלל נייחס אותם לנוקבה. והזירה בנו מבחינת השמש, לכן אנחנו משייכים את המורה אור לשמש. ואת הנוקבה, את המורה אש, לבחינת הנוקבה. להיות והיא אחראית הלבנה ללילה, ועל בחינת ימי החול. אז מורה אור יהיו שייכים לשבת. ומורה אש יהיו שייכים ליום חול. לכן את ההבדלה אנחנו עושים בשבת, כדי להבדיל בין מעורי אור למעורי אש, כי אנחנו נותנים ומחזירים את השליטה של האש למלכות, לבחינת הלבנה, לבחינת הנקבה, לימי החול. השליטה הזו היא חשובה. היות ואנחנו צריכים את ההפרדות שיוצרת האש, שההפרדה הגמורה שלה היא מבחינת אפר, שמפריד את החומר בצורה הכי גבוהה שאפשרית, כדי שלא יתחבר חזרה, עד שהופך אותו ממש לאנרגיה, כדי שתהיה בו כליה. לכן השריפה היא הפירוט, פירוד הגמור, שאי אפשר להחזירו אחר כך. לכן אם רוצים לחשוב על כליה של משהו, השריפה היא כליה הגדולה שיש. ואין לו הרות שירדו, ששם כוח האש, איפה מבחינת השמאל? שהם, אלה שנקראים מעורי אש, המדרגות שלמטה מחזה נבחנות לבחינת כלים דאחוריים, דיינו האחר, ושולטות בימי החול. אז אם זה אחר, למה אתה משייך את זה לנוקבה? אז צריך לומר שמשייכים גם לנוקבה,
כי היא יורשת את האחב בדרך של נסירה. ושולטות אותם כלים דאחריים בימי החול, בימות החול, כמו שמבאר והולך. וצריך שתבין שאין הפירוש הזירה על פי נשאר רק בבית ספירות כתר וחוכמה, וענו כבר רק בבינה ותפארת מלכות שלו, אלא שנכללים זה מזה. ויש ככה פתום אל הזירמפין, וככה פתום אל הנוקבה. אלא כל ה' הספירות של זירמפין נחשבים בעיקר לכתר וחוכמה שלו, והם השולטים בו, בבחינת מורה אור. כל הספירות של הנוקבה נחשבים בעיקר לבינה ותפארת מלכות הזירמפין, כי הם השולטים בה. אז הנה אנחנו רואים הבדל בין הנוקבה לבין הזירנפין. שאצלו מה ששולט זה מורה האור, ואצלה מה ששולט זה מורה האש. שהיא בחינת המלכות. והיא מקבלת את הכלים דרך חם. ומשום זה, כשיוצא יום השבת, מברכים על הנר. למה? כי אז ניתן להם, למורה האור, רשות לשלוט. פירוש. כי ביום השבת נמצאו הזון בזיווג דגדלות פנים בפנים. כבר נתבהר שאז אנו כבר תפילה לזירנפין, ואין לה מגרם ולא מידי, אין לה מעצמה ולא כלום. אלא רק מה שנותן לזיר אנפין בעלה. ונמצא שאין רשות לנו כבר שתגלה אז עצם המאור שבא מבחינת מאור אש. מתי? בשבת. שהרי צריכה להימצא בבחינת המיעוט. למה בשבת צריכה להיות במיעוט? רוצה לומר, היא צריכה להיות במיעוט שהיא לא לגמרי עצמאית. שהרי צריכה אז להימצא בבחינת המיעוט כדי לגלות אורות דגדלות לפנים בפנים. שאינם יכולים להעיר בה רק במיעוטה. אלא במוצא שבת, אחר שכבר נפסק הזה, והוא גדול לזירם פנינוק בפנים בפנים, אז יש לה לנו כבר רשות לגלות מאורי אש שלה. מה הוא רוצה להגיד לנו פה? הוא רוצה להגיד לנו שהזיווג פנים בפנים בשבת מאפשר לנו כבר לבטל את בחינת העבודה, שהיא בחינת המלאכה, כדי לייצר את הכלים. ונשאר רק מאורי אור רק לשמש עם הכלים. האש באה לייצר או לחלות. אם האש, שזה מאורי האש, שזה בחינת הנוקבה, אם היא באה במסגרת הזירנפין, בשביל להכין לזירנפין כלים, אז היא נקראת מאורי אש שמכינה כלים. ואז צריך להכין כלים עם כל הפרטים, לפעמים גם קלקולים כדי להכין, לפעמים ירידה, לפעמים עלייה, אבל כל האש באה כדי להכין, כדי לבשל. הרי אי אפשר לאכול את החומר גלם, את האוכל לא מבושל. יוצא עם כך, שאפשר עם האש גם לבשל וגם לחלות. כאשר פועלים את החול, לא כאמצעי לתקן לקראת השבת, אז האש מחלה. והופכת לפירוד גמור, והיא שולטת על החול. אבל כאשר שליטה כזו של האש על החול, צריך עם האש לבשל, דהיינו להכין את חומר הגלם של יום החול, לאט לאט לקראת השבת, ואז נכון לעשות מלאכה. אבל כאשר באים לזיווג, הוא לא רוצה לומר לכאורה שהיא קטנה בשבת, כי פה היה אפשר להבין שהיא קטנה בשבת. הוא רוצה לומר שהשליטה שלה, של החול, קטנה. והשליטה העיקרית היא של הזירנפין. לכן, כשיש רק את היראה, שהיא מבחינת האש, היא היראה, והאהבה זה האור, אז כשיש את האש ואת ההתלהבות, היא באה בשביל היראה, לא בשביל הפירוד. ולכן צריך להשתמש באותה היראה, באותה התלהבות, באותה אש יוקדת, לא כדי להתרגז חס ושלום ולהיפרד, אלא דווקא כדי להביא לתשוקת האהבה, ואז באהבה מתקבע
לכאורה השליטה של ההשתוקקות. ואז ההשתוקקות היא במסגרת האהבה. אבל אם היא לא במסגרת האהבה, יכולה להביא את האדם ממש למקומות לא ראויים. וזה ההבדל בין מאורי האור, בין מאורי האש למאורי האור. יש עוד לומר, שמאורי האור צריכים להיות משויכים לבחינת החוכמה, ומאורי האש לבינה. ובהיותם כך, אז אנחנו מייחסים את מאורי האור לתפיסת הבורא שבנו, ואת מאורי האש לתפיסת הנברא שבנו. כך שמובן לגמרי, שכאשר מדברים על הנברא רק מצד עצמו, בלי שהוא פועל לקראת הבורא, אז מאורי האור, אז מאורי האש, הם פוגמים ולא עוזרים. לכן אם האש צריך להשתמש בזהירות, באופן מכוון, רק עם פתילה מכוונת למטרתה. שהמטרה היא כמובן השבת, ששם יש את הזיווג, כדי לתת השליטה למאורי האור. אבל, אם אתה תיקח את מאורי האור לפני שדאגת להיבשל עם האש, אז מי שלא תרח בערב שבת, איך יקבל את המאורות בשבת? אי אפשר לקבל את אור השבת, מאורות השבת, אם לא תרחת בערב שבת. אם לא בשלת ולא השתמשת באש, בהתלהבות לדרך תורה, בדרך, בימי החול, בשיטה אלפי שני, בזמן החיצוניות, בעולם הזה, מה תעשה בעולם הבא? מה תעשה באלף השביעי? מה תעשה בעולם הבא? זה שהוא אומר שאחרי שהוא העלה את בחינת הנוקבה, אז היא ספירות שלמות. למה היא מדרגה שלמה אם הוא מעלה רק את הגלגלת בעיניים שלה? בגלל 10 ולא 9, 10 ולא 11, אז הוא לא יכול לומר שהיא חצי דבר, לא הנוקבה ולא הזירנפין. לכן הזירנפין יש לו 5 בחינות שלמות, גלגלת בעיניים באחר. כי אם אני רוצה להבין מה הם, אז אני מסתכל על הצד השולט בהם. הצד השולט בזירנפין הוא בחינת הגלגלת בעיניים שבו, ואז אני אומר שהוא מעורר. והנקבה, גם מה יש 5 בחינות? אבל מה ששולט בה זה יותר מבחינת האחר של זירנפין, ואז זה צורת השליטה בה, ואז היא נקראת מאורי האש. אבל 10 ולא 9, יש לה 5 בחינות. שאלה ראשונה, מה הם מאורי אור ומה הם מאורי אש? הן מבחינת הספירות, הן מבחינת, לא הן, בלי הן. מה הם מאורי אור ומה הם מאורי אש מבחינות, מהבחינות הבאות? נקודותיי. הספירות, גרמי השמיים, ימי השבוע, נפש האדם. שאלה שנייה. מדוע עושים הבדלה על האש במוצאי שבת? שאלה שלישית, מתי האש מחלה ומתי היא מכינה? ומספר דוגמאות מהחיים. עד כאן היום, תודה רבה.